את הרצונה פועדת נדיר, רפואה שלמה, אין רפאין. סימן קופיוטט. יונה פרסונה קייסו. יכו פרקט, אין פרמדד, אין פועד פדיר, רפואה שלמה. יכו, זה פדיר ראי, זה לא בתנר, אין פרמדד. רביניזו, אין לא תנר פרמדד. האי, זיכו, בורא עולם, רפאין, פרובוקה, זה לא בתנר פרמדד. תנר רצון את הפרסונה, הוא לא תנר. איזה פרסונה איסו קונטרה פרי מגדים ישנה מורה בסימן קופיטה. איזו זיכירון, אין רפאנו, נו פועדת פדיר, דנו תנר ושמידת. איתן שומע תפילה. אין רפאנו, תמיד את פרסונה אינפרנו, פועדת פדיר. אבל רביניר, דנו תנר ושמידת, נו יצא קורג. אבל הרצף? נו יצא לוגר, זה רפאנו. דו נצא לוגר? שומע פולים. אין, שומע פולים. אבידה קומוניסט הפדיר. אני אציל את זה ראובן בן שמעון, או דיסיר ראובן בן לאה. קונה נובר דה לפפה או נובר דה לממה. ספרדים, ממה, אשכנזים, פפה. ספרדים מאשכנזים, וזאת אין רפואה שלמה, פדיר לממה. לדון לסקרון איזות, אין הזוהר. אין הזוהר אצקריטו, כי ניסית, כולנו עושה פדיר לבורי עולם, פדיר זה לממה. פורקי פדיר זה לממה, זה הזוהר, איזה סיגור עוד יצא ממה? פורק זה מוטיבו פדיר, פדיר זה הזוהר. איזה מוטיבו זה לזוהר, לא מוטיבו זה אותו. איתן זה פורק זה מוטיבו. אותה כותה, כן פדיו קונומברי זה לממה, אני עבדך בן... אמתך. אז אני יכול, לא אני יכול, אני עבדך בן... עמך. בן עבדך. אלא אני עבדך בן... אמתך. זה לא בזה. איזה מוצא מה ספורבת איידה, סידי סירו, כל הנומברי, זה לממה. איזה זה הפורמה קובדית. לא איזה כל סעד את אבליגטוריו, אבליגטוריו. מי זה אביה אומר, תסקריטו עם מלאגו, זה פועד פדיר כנומברי, זה בפס. זאת אומרת, זה מכור, פדיר כנומברי, זה ממה.